מה קרה, נשמה? מה קרה? עכשיו, זה נכון שאני לא יכול לשפוט אף אחד, ואני לא נמצא במצב שלכם להגיד לכם, אל תתמסכן, אני מדבר לעצמי. לפעמים אתה נכנס למגיע לפקק, יואו, איזה פקק. נו, ואז מה? אז מה אתה רוצה עכשיו? להתחיל לכתוב קינה על הפקק הזה? ביושבי, ברחוב, אבן גבירול, בכיתי והשתוממתי, על מר גורלי, כמה אני מסכן, על הפקק, יאללה, מה קרה? מה אתה עכשיו מתרגש? יש אנשים מסכנים, אין להם מה לחיות, אתה יושב פה בפקק עם מזגן, שומע מוזיקה ומתבכיין. דוגמה קטנטנה, לכל אחד, אתה שומע לפעמים בן אדם שהוא גיבר אותו, אומרת, יואו, יש לי מחר מבחן. נו, ואז מה? תלכי למבחן, תכתבי מה שיש, תמשיכי הלאה, לא קרה כלום. כל החיים שלנו, יואו, מה אני אעשה מחר? וקשה לי, ואת תשאל איזה ילדות עברתי. נו, בסדר, עברת ילדות, מה אתה רוצה עכשיו? שנשב ביחד ונבכה? אתה יכול לבכות, נשמה, עוד פעם, אף אחד לא ייקח לך את זה. יש רב אחד שבא ואמר לי פעם, אני לא מסכים איתו. לפעמים בא אליך בן אדם ומתבכיין, תן לו. זה הדבר היחיד שנשאר לו בעולם. תן לו להתבכיין, ואני הקטן אומר, אני אעשה את העוול הכי גדול אם אני אתן לו להתבכיין. ולפעמים באים אליי אנשים. מה זה לפעמים? קבוע, קבוע, 100%. האם אני אשים הקלטה, בלי מה אומרים. השיחה מתחילה ב... כן, הלך לי וקשה לי ולא הלך לי ואני מסכן ורע לי וטוב לי ואני מסכן ולא התחתנתי ואבא שלי וסבתא שלי ודודה שלי וקשה ואני לא יודע איך לצאת מזה ואני לא יודע ואני לא יודע ואני לא יודע ואני לא יודע וכל המשפטים האלה הם במילים פילים פשוטות, סליחה על הביטוי, כפירה בהשם. למה כפירה? אומר לך הקדוש ברוך הוא, הפסדת 100 מיליון דולר. מה, אני לא יכול לתת לך מחר את 100 מיליון בחזרה? בא לי בחורים, באים בחורים מסכנים באמת, שהם אומרים, אני לא מצליח להתחתן, נמאס לי מהחיים, כמה אני יכול לשרוד, אני מכור רווק, אני שורד, אבא שלי במחלה ואמא שלו מסכנה חולה, וכל העולם קורס עליי. אוקיי, אני מבין שקשה לך, אבל אם אתה ממשיך להתבכיין, אתה פשוט לוקח את עצמך ומקבע אותך במצב המסכן שלך. אתה לא מסכן קודם כל. אין בן אדם מסכן בעולם עם בורא עולם איתו. תסלחו לי על הביטוי הזה, חלק מכם אולי לא יאהבו אותו, כי אני לוקח להם את ההתמסכנות שלהם, את המתנה הזו של להתמסכן. ויגידו, תשמע, הרב, מה, גם איזה אתה לוקח לי כמו אותו ברסלב שבא לרב, אמר לו, הרב, אין לי וזה, ונמאס לי, ואני מיואש, אמר לו, אבל רבנו אמר, אין יאוש. אמר לו, גם יאוש אין, השתבח שמו לעד, שום דבר לא נשאר. וזה באמת קורה. במילים פשוטות, בוא נראה רגע, אם בורא עולם, אני אוהב לעשות את המשחק הזה, כי זה מרגש אותי לחשוב שאם בורא עולם היה פה לידינו. והיה יושב עכשיו פה בחור ואומר, חבר'ה, תשמעו, המצב שלי קשה, מיד הקדוש ברוך הוא היה שואל אותך, מה אמרת? מה אמרת אחי? בני? מה זה קשה? מה זה קשה? קשה זה אומר שאי אפשר לצאת ממנו כאילו? אי אפשר לצאת ממנו? הרי אני הבוס הגדול של העולם, ואני פה לידך ואני אומר לך, אני איתך. אני איתך יד ביד. ולפעמים בא לי לצעוק לכל העולם, השם אוהב אתכם, אחים יקרים שלי, השם אוהב אתכם.